אז רגע, אז קודם כל תציג את עצמך. שלום. כן, דבר איתי. כן, אהלן. אהלן, אני ידידיה צחור. כן. אגן, אני יודע, חצי מקצועי. מספר כלים, עסק במוזיקה כבר במשך עשור בערך. בן כמה אתה? בן 23. וואלה, מאיפה אתה בארץ? מקריית ארבע. ואיך הגעת לכל העניין הזה של הערב הלחנות? את הערב הלחנות אני קיבלתי איזשהו... אחות שלי הביאה לי את המודע, והחלטתי להירשם, נראה מה... כן. מה יהיה. תאמת שהייתי כבר ב... הייתי בתחרויות הלחנה אחרות, אמרתי, ננסה, נראה מה מדובר. ואז נרשמתי, קיבלתי את השירים, ותאמת שזה היה איזשהו קצת איזושהי מעלומה, כי השירה של הצג היא קצת לא שגרתית במיוחד. אז איזשהו נכנסתי כאילו לאיזשהו פן אחר. ישבתי וחיפשתי והתחברתי לאיזשהו שיר מסוים. נדם אבי נפשי, אצלי זה נקרא דמעה רותחת. ובעצם הלחנתי אותו. תגיד, מה ידעת על הצג לפני שהגעת ל... לא יותר מזה שהוא משורר. שום דבר, לא... ויצא לך להתעניין באישיות, בתקופה שבה הוא חי, מה... אחרי שהלחנת או דווקא... קצת, לא ממש התעמקתי לתוך זה. קראתי שירים, אז אתה קצת מבין מה הולך, כאילו, על איזה דברים מדברים. מבין שבן אדם חי פה בהקמה, ו... שנייה, נראה לי שאכלתי אותה עם הראשי. אתה אומר שלפני זה לא ידעת עליו? לא, לא הכרתי את שירת הצג. וזה היה איזושהי תחילה של היכרות. ולמה בחרת את השיר הספציפי הזה, אתה חושב? אני אגיד לך את האמת, שאני פותח ספר, אם זה ספר פרוזה, שירה או לא יודע מה, אני... העיניים שלי פשוט מתמקדות באיזושהי שורה שתיים ונכנסות וזהו, אני יודע שיש שם את מה שאני מחפש או שאין. וזה מה שקרה פשוט. כן. זה פשוט כאילו מוצף באיזה הילה מסביב, וזה השיר שלי. זה השיר שאני רוצה להלחין. ומה חשבת על האישיות שלו כשקרא את השירים שלו? מורכב. מורכב. כל מיני כיוונים, אבל מורכב. זה נראה לי... התחברת לתכנים הציוניים שלו? חלק לא. זה, ככה זה שירה, ככה זה בן אדם, אי אפשר להתחבר לכל דבר ש... מעטים האנשים שאתה מזדהה איתם בצורה מוחלטת. אז זה... חלק. תגיד, תתאר לי, אתה זוכר את הרגע שישבת והלחנת? איפה זה היה? באיזה שעה? מה התמונה? איפה הלחנת את זה? את האמת שזה היה בסוג של איזושהי עבודה, שיכלתי לנגן איזה מספר, איזה זמן בפסנתר. אז ישבתי לפסנתר, והשירה מולי, ו... שמתי את הידיים, והלחן ירד. וואלה. עם קצת טיטושים אחר כך, אבל המבנה הכללי, כולל עיבוד אפילו, לרובו, ירד פשוט. ואחרי זה עוד איזה שעה, שעתיים של ליטוש, ועם הזמן עוד קצת מתווסף פה קטע קטן, אבל סך הכל זה ממש ירד למטה. מעולה. כן. טוב, יופי, תודה. אחלה. אחלה.